דפנה מרצליה שואלת, אני יודעת שזה לא הכי מומלץ, אבל הארוחה העיקרית שלי ביום היא כשאני חוזרת מהעבודה בסביבות 6-7 בערב. לאורך היום אני משתדלת לנשנש בעיקר ירקות, וכל בוקר אני אוכלת שתי פרחיות עם טחינה. מה הארוחה המומלצת בערב? ארוחה דשנה וחמה, או ארוחה כלילה יותר? היי דפנה, שאלה חשובה ורלוונטית לאנשים רבים. בגלל אורך החיים המערבי, הרבה מאוד אנשים עובדים ועסוקים במהלך היום ומתפנים לאכול רק בסוף היום. המצב שאנחנו עסוקים רוב היום ואיננו מרגישים רעב, עלול לגרום לאכילה כפולה בסוף היום. הרבה אנשים מספרים לי שהם אינם מרגישים רעב במהלך היום ומסוגלים פשוט לשכוח לאכול. אך ברגע שהם נכנסים הביתה, הם מסוגלים לחסל את כל המקרר. אכילה של ארוחת ערב גדולה מאוד וחמה, עלולה לגרום לתחושת כבדות ולהפריע בשינה. בנוסף קיים מחקר מעניין שמדבר על פיזור קלוריות במהלך היום. לקבוצה אחת ניתנה ארוחת ערב בעלת ערך קלורי נמוך של 200 קלוריות, ולקבוצה השנייה ארוחת ערב הייתה כ-700 קלוריות. שתי הקבוצות קיבלו את אותו סך קלוריות במהלך היום. ממצאי המחקר הראו שהקבוצה שאכלה מעט קלוריות בערב ירדה מהר יותר במשקל, בדיקות הדם שלהם השתפרו בצורה ניכרת יותר, ואף ההיקפים שלהם הצטמצמו. זאת אומרת שגם אם אוכלים 1400 קלוריות כל היום, אך מחצית מהם בערב, זה עשוי להשפיע על עלייה הדרגתית במשקל וכן להאט את קצב חילוף החומרים. סיפר דפנה שאת אוכלת שתי פרחיות טחינה בבוקר וירקות בשאר היום. באופן כללי, לאנשים שעוסקים במהלך היום ומתפנים לארוחה מסודרת רק בערב, בהחלט אמליץ לפתוח את הבוקר עם פרחיות וטחינה, שילוב נהדר. בשאר היום, סיפרת שאת אוכלת רק ירקות וזה נראה לי מעט מדי. הייתי מוסיפה ביצה קשה לארוחת הבוקר, עוד שתי מנות פרי כמו תפוח, אגס או אפרסק, ו10 שקדים המכילים ברזל, אבץ וחלבון. לגבי ארוחת הערב, בגלל שאינך אוכלת ארוחה חמה במהלך היום, לא הייתי שוללת על הסף ארוחת ערב חמה. ארוחת הערב יכולה להיות גם קלה וגם חמה, הכל תלוי בכמויות. בכל מקרה, הארוחה צריכה להכיל חלבון, פחמימה, שומן וירקות. דוגמה לארוחת ערב חמה, דג סלמון בתנור, בערך כ-200 גרם, 4-6 כפות אורז מלא ושועית ירוקה מוקפצת עם שום. אופציה לארוחה קלה היא שתי פרוסות לחם מחיטה מלאה, קופסת טונה, סלט ירקות וכף טחינה גולמית מסומסום מלא. במידה ואת שומרת על כמויות מתאימות, ארוחת ערב חמה יכולה בהחלט להיות אפשרות טובה. טיפ חשוב שיעזור לך לא להתנפל על המקרר הוא לשתות כוס מים כשאת נכנסת הביתה. כוס מים תרגיע מעט את הרעב. בנוסף, הייתי אוכלת תפוח בדרך הביתה, גם הוא יאזן את הרעב וימנע אכילה ללא שליטה. שיהיה בתיאבון. לטיפים נוספים ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv.